נועם, יש לי שיר בשבילך. אתה רוצה שיר? כן, כן. אמא אמרה לי דני, ילדי הוא גיבור ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם, כפתי קטון. אינני בוכה אף פעם, אינני תינוק בכיין, רק הדמעות הן חוטאות מעצמם. השפן הקטן רץ בבוקר אל הגן, הוא טיפס על העץ. איפה הוא חיפש? יונתן הקטן. אמא אמרה לי דני, אינני תינוק בכיין, אז למה זה אמא, למה זולגות הדמעות מעצמן? יונתן הקטן רץ בבוקר לגן, הוא טיפס על העץ, אפרוחים חיפש. אינני בוכה אף פעם, אינני תינוק בכיין. יונתן ממי, זהו, לא, זה שיר עצוב? היית עצוב, ממי? עכשיו נשיר שיר שמח? לאבא שלי יש סולם, מגיע כמעט עד שמיים, ואבא שלי כמו נועם. אוכל ארוחה פעמיים. נועם, אתה רוצה דובון? טוב. אתה רוצה דובון? טוב. וואי. עכשיו תעשה כאילו אתה עצוב. עכשיו תעשה שמח. תעשה כאילו אתה שמח. לא. לא.